כל מי שיש לו ביטוח מנהלים משנת 92 עד שנת 2003, זה נקרא ביטוח מנהלים משתתף ברווחים. הגזילה היא אמיתית. למה אני אומר גזילה? קח דוגמה מספרית. יש לך מיליון שקל? נו. עשית 10% תשואה. 100,000 שקל הרווחת. אתה משלם 0.6 על כל המיליון 100, 6,600 שקל. תוסיף עכשיו על ה-100,000 שקל עוד 15,000 שקל דמי ניהול. 15,000 שקל ועוד 6,000 שקל זה כמעט 21,000 שקל על מיליון שקל. 21,000 שקל נטו. יורד, אתה שילמת. אגב, אני אגיד לך סוד, החברות ביטוח קוראות לזה טייס אוטומטי, כי זה רווח בלי סיכון. בשבילם. אז מבחינתם, לשמור על שקט תעשייתי, לא לדבר על זה, עד שהלקוח יתעורר. ברגע שהלקוח פונה אליי, ואנחנו עושים את הטיפול הזה, מהמעבר לגמל, יש רק דמי ניהול מהצבירה. ומאותו רגע הוא משלם את העמלות המינימליות שאפשר בתיק. אין יותר דמי ניהול מהרווחים. המקום שלי שאני היום יודע את זה לבצע בצורה מקצועית, אני גם יודע איך להוציא את המרכיב ההוני לגמל בצורה מושלמת. ברגע שאתה יודע לפתור את הפעולה הזאת, אתה חוסך ללקוח הרבה מאוד כסף. מי שיש לו מ-92 עד 2003, חובה שידבר איתי. יש הרבה מאוד לקוחות שיש להם מרכיבים הוניים שאף אחד לא סיפרו להם לאורך שנים.